תנחשו מי הולכת לאכול מלא אוכל טבעוני? אני! אני רעבה כמו לא יודעת מה, מודה ששמרתי מקום בבטן כי ידעתי שאני הולכת לאכול היום מלא. הגעתי לפארק הירקון בתל אביב. תראו מי כאן! הם גם באו לטחון איתי מלא אוכל טבעוני. בסדר, טבעוני זה בריא, זה בסדר. מעולה. מי שלא יודע, יולי טבעונית כבר כמה שנים? עוד מעט ארבע. וואו, גם את? כמה שנים? שנתיים. וואו, יפה! אומייגאד, אפשר לאמץ כאן גם כלבים? איזה חמודים! תכירו את צ'ארלי המתוק. שלום! הוא בן 8. צ'ארלי דמיליו, רק שהוא גבר. מתלהב מהמצלמה. כמו בניס. ממש. איזה מגניב, כאילו, לא ידעתי שיש כאן גם יום אימוץ. יש בו, אני מתי. אה, יש פה דייטים? כן, משהו כזה. יש מה? די! ספי דייטים, אני בהלם. מתוקי! יו, איזה כלב יפה. הוא נראה לי קטני. שלום! תראו מי כאן! הלוש! וואי, אני מסבלת שלך. וואי, וואי, אז רגע, לאן נלך? אבל שמנו כמה זנה. נכון. חשוב. שמתי המון, כאילו כמו שצריך, שתי אצבעות. מעולה. מעולה, נתוקבת. ו-50 SPF. פצצה. ולמי שלא יודע, טוב, כולם יודעים, אבל דקל היא הגורו של הטיפוח, ואני כל מוצר, אני מסתכלת בסופר פארם, אני אומרת, אוקיי, זה היא מאשרת, זה היא לא מאשרת, זה לקנות, זה לא. זה חשוב. והאמת, הסקין היא מלא. שלך. באמת? ברור. די, תודה. שלך מן הסתם מושלם. נראה לי את רגילה לזה כבר. תשמעי, זה עבודה שלי. תכל'ס. זה שישליק טבעוני. ממה זה עשוי? על משהו של סויה כנראה. לא פטריות? לא, בוא ניתן. לדעתי זה יובה, זה סויה מיובשת. בונה, זה טעים. טופו. זה ממש מרגיש בשרי. אני בהלם כאילו. וואו וואו, בא לי לטרוף את זה. הולכת לנסות כריך עם טופו וירקות. הנה תראו את הבפנים. יש גם חיקוי של כבד, נכון? ממרח כבד, אבל זה לא באמת, זה טבעוני. בואו נראה איך זה. וואו, חריף! וואו, זה ממש חריף. ממש. אבל טעים? וואו! היום יום! אבל מה זה? זה לא ביצה! ביצה עלומה? אה, זה כאילו בנדיקט טבעוני, איזה מגניב. יאללה, תן... נבחן הטעימה. זה בדיוק יש ארבעה צדדים ללחם. טעים? תדרג, תדרג. זה ממש ביצה. גם של ביצה? מה את אומרת? זה ביצה אמיתית. מה זה לא? לא זה לא. זה אחד לאחד, מה זה? אני בהלם. ובוא נראה האם זה מתפוצץ. וואו. איזה חיקוי מעולה. אה, זה גם חיקוי של סלמון, הבטטה. אה, זה מטורף. מה זה? זה ביצה. טעים ברמות. כמה את מדרגת? מ-1 עד 10, מדרגת 8.5. יאללה, בוא נטעם. פיתה דרוזית עם לבנה, כמובן טבעוני. אמבה, שאני דווקא סבבה עם אמבה. בוא נראה. מאוד חמוץ. יש בזה שווארמה טבעונית. פחות התחברתי. הייתי נותנת לזה 6 מתוך 10. יאה. יש לנו כאן מגנום טבעוני. וטעם סניקר. וטעם סניקר, אוו. איזה חמא בוטנים. נראה לי חמא בוטנים כזה. מה שטעים בטירוף אנחנו אכלנו כבר. החלב, ממה זה? זה סויה? יש מצב משקדים. תראו איזה יפה זה. ו... ממש מרגישים את החמאת בוטנים. והמסביב זה כזה שוקולדי. וואו. זה מתוק ברמות. חייבת דחוף מים. מפוצץ פה ברמות! וואו, בחיים לא ראיתי כל כך הרבה אנשים, סתם לא הגזמתי. 3 weeks later. שלום, שלום, חברה לך. אז אני עכשיו התקלחתי והתגלחתי וחפפתי. ועכשיו אני מתארגנת לחתונוש. ואני סופר מתרגשת, כי זאת לא עוד חתונה. זאת חתונה של אחת החברות הטובות שלי. ואם אתם צופים בוולוגים או בטיק טוק, אז זה סיכוי מאוד גבוה שאתם מכירים אותה. אמה אביטל, אהבת חיי, או יותר נכון...
אהבת חיי הזה עדן, ארוסה, שהיום הוא החתן שלה, ומלא שנים ביחד, עוד מתקופת התיכון. ומה זה חיכינו לרגע הזה? כאילו, אני זוכרת שהיא סיפרה לי לפני, נראה לי שנה, שהוא הציע לה, ומאורסים, והיא מלא. התרגשתי בשבילה ברמות. אהבת נעורים שמתמסדת, זה הדבר הכי מתוק בעולם. גם קרם הגנה, לא לשכוח. אז יגיעו גם כמה מהרשת, חברים שלי, שהם גם חברים שלה. ובקיצור, יהיה ממש כיף. אני חיכיתי לזה. ככה נערים לה, נחגוג לה. יאללה חתונה! בוא נלך להתאפר. Never break, always fight, never quit. Do it right, play the game, win it life. Have no shame, there's no time. Feel the pain, let the grind. I could change, in my mind. Pick a lane, commit and climb. The only way, to win at life. I never miss, that's fact. Taking big swings, each hand you look at. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. לא! התלכלכתי במלא מסקרה! מגבון ועוד מגבון, זה לא מגבון, מגבון ועוד מגבון, זה מגבונים. מוש מוש, ניקיתי את זה. וואי, זה נראה ככה, כאילו אין לי שפתיים. למרות שבתכלס באמת אין לי שפתיים, אז לא משנה. הפעם עשיתי איפור קצת יותר כבד. יותר גלמי. אוו, סתם. וואי, עכשיו יש לי שפתיים. This is the ending look. מבטיחה לכם שלא נשרפתי ושזה רק סומק. עם משקפיים זה נראה הרבה יותר יפה. לא יודעת, אולי כי התרגלתי לראות את עצמי עם משקפיים. טוב, השיער שלי עדיין רטוב, הוא קצת טיפה. אין דבר כזה קצת טיפה, זה או קצת או טיפה. הוא קצת התייבש. אז אני פשוט אייבש אותו עם המכשיר החמודי הזה, שהוא כזה מברשת פן, אני חולה על זה. סיימתי, עכשיו השיער נראה מוש מוש. אני אעשה את הדבר האהוב על כולנו. מוכנים לזה? שימי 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 יו סוואללה. איזה ריח, וואו, מרנין חושים. אולי נפנק גם את השיער בקצת בוסם, למה לא? וקבלו שימי שימי שימי, סתם. וזהו, אני מוכנה, ככה אני הולכת לחתונה. סתם לא נראה לכם. אני ככה יוצאת מהבית, כי אני הולכת לאלרום לפני כן, ואז נלך ביחד. Let's go! בדרך לחתונה! הגענו! איזה יפה פה! תודה! לחיים! חיים! תראו איזה יפים כולם! תראו את טינקרבל שלנו! וורקי! זאת השמלה שאני לובשת. איזה שווה. חברה שלי הביאה לי אותה, היא קנתה אותה באסוס, והיא פשוט לא לובשת אותה, אז אמרתי מעולה, כי אין לי שמלות אחרות. וואו! תעשי סיבור. סיבור? וואו! ואני נועלת, איך קוראים לזה, נייק? כי אין לי עקבים ואני גם לא אוהבת לנעול עקבים, אז סמלה עם נעליים. וואו, הכי נוח. וזה רק אני הפאוץ' והחום של ישראל, אני מזיעה כמו. גם אלרום, אני אצלם אותך. זה הלוק שלי. וואו. גם עם פאוץ'. באתי עם פאוץ' של קווים. של נועה קילה. אני, השמלה ש... אוי, סליחה, דרכתי על זה. השמלה שלי עלתה 30 שח בשין. מהמם, איפה הנעליים? גם אני מפריים, יואו, איזה זולה אני, מפריימרק? למה? גם שלי? פריימרק ושל... בסדר, גם שלי זול, הכל בסדר. יש לי בבית בלנסיה גם סתם, אני בן אדם... בסדר, הכל טוב. מאיפה השמלה, מאיפה הבגדים שלך? אני לא חושף. רגע, של יוליה מאיפה אמרת? מזרה. של יוליה מזרה. פולסטר, כי אין לה נעליים אחרות. מהמם, טוויניז, תאומות. נכון. מושלם. תמונה קבוצתי. כמו הדרך, משהו, שמי צירתי, כמו הדרך. הגברים קוראים דרך, לא נשתו.
הגענו למסקנה שזה כאילו אנחנו בפרום. נכון. נשק להיות הבת זוג שלי. הפרום שמעולם לא היינו בו, זה החווה מתקנת. אני בלי בטוחני שף. אני לא היית. לא היית? לא. היא שאלה אם את רוצה להיות הבת זוג שלה. אני בוגדנית. אז רגע, בוא נהיה כולנו ביחד. כן. יאללה, וואו. איך אני אוהבת פירות ודגים. זה סביצ'ה? מהמם. תודה. בוא נראה איך זה. חברים, פעם ראשונה אני אוכל משהו שהוא לא גומי. בוא נגיד טעים. אימאלה. חוביף. יא, איזה יפה זה. לחיים. גן עדן בפה. וואו. בחתונה שלנו. בקרוב, יאללה, קדימה, להציע. מה, איפה את הבת? תראו איזה יפה. וואי, היא דומה לאן עזק. זה זאת כאן עזק? לא. Oh my god. קדוש, יקר, רגע של שמחה ואהבה גדולה. זוג מדהים, נעים הליכות, כל כך עברותיים. מזל טוב. חופה וקידושים. אמן. מי שגם רוצה להתברך מהכוס, מוזמנת. אריאת, מקודשת לי. את הבת זו. כדעת משה וישראל. תשכח ענייני, תברק לשני לחוקים, אם לא אזכרכם, אם לא עלה את ירושלים, הראש נפתי. שולחן החברים, תגידו היי, כל היפים כאן, והנה האוכל היאמי-טאמי שלקחתי. תראו מה יש לנו כאן, הנה התמונה שלנו. לקחתי מלאבי, תגיד לנו איך זה.
פרווה, אז בואו נטעם, ימי. יאללה. וואו. יואו, אני אקח גם. אני אוהב מלאבי. ימי. אני לא אוהב מתוק, אבל מלאבי זה הדיבור. נסיקות לבלוב. יש כאן עוד קינוחים. פגשתי חברה. היא מחככת את הזנב שלה בגב שלי. היי, בואי. חיים. רגע, זה בן? חתולי. איך נקרא לו? איך קוראים לך? אוו, מתכונן. מקשקש בזנב. חתיכי. תראו. וואי, זה מה זה מדגדג? למה אתה לא רואה? היפה שלי, חיים שלי, אהובה שלי. הוא לא אוהב אותי. בלקי, בלקי. די להגיד את בלקי. בלקי, מתוקי. יואו, תראו, הוא מת עליי. הוא בקטע של עוקבים באינסטגרם, אני לא מאמינה. יואו, איך הוא מתחכך בי, זה פיפי. נראה לי הוא התאהב בי, אתם יודעים?